שלום וחג, וחג חנוכה שמח. יש בהחלט מקום לחפש את שורשיו של חג החנוכה בתורה. גם לגבי חג הפורים, לפני שחז"ל תיקנו אותו, אז הם חיפשו לכך מקור בתורה, מצאו בעניין מחיית עמלק, ולמרות שהמלחמה בחג הפורים לא הייתה מחיית עמלק, היא נועדה להציל את עם ישראל. מצאו את האסמכתא מן התורה במחיאת עמלק וקבעו את חג הפורים כחג לדורות. יש מקום לחפש את זה גם בחג החנוכה. ולכן מדרש שמביא רבינו ניסים במגילת סתרים, מביא אותו רמבן, בתחילת פרשת בעלותך, רואה את חג החנוכה כשמו, כנסמך למצוות בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. אכן, פסוקי המנורה, שנראים אולי לא כל כך שייכים שם לעניין, נזכרים עם חנוכת המשכן, ומיד אחרי חנוכת 12 הנושאים, מופיע הפסוק, ובבוא משה לא אלוהל מועד לדבר איתו, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת, את אשר על אהרון העדות מבין שני הקרובים וידבר אליו, ומיד אחר כך, דבר אל הארון, ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מה הקשר בין שני הפסוקים האלה? הפסוק הראשון מביע וממצה את משמעות השראת השכינה במשכן או במקדש. ובוא משה אלוהינו אלמוד לדבר איתו, וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות מבית שני הכרובים. זה נכון במשכן, זה נכון בבית ראשון, בבית שני. לא היה ארון, לא הייתה כפורת, קודש הקודשים עמד ריק, לא שמעו את הקול מדבר, שהרי פסקה נבואה בבית שני. מה בבית שני הביע את השראת השכינה? כאן באה הפרשה הסמוכה לעניין הזה, לאו משה לא ילמוד לדבר איתו, ונאמר, העלאת המנורה, נרות המנורה, על ידי הארון. על הנס הזה שהיה, בפח השמן, בנרות החנוכה, אומרים חז"ל, וכי לאורה הוא צריך, גמרא בשבת כ"ב, הלא כל ארבעים שנה לא הלכו אלא לאורו, הקב"ה לא צריך שום דבר, הוא לא צריך קטורת, הוא לא צריך קורבנות, הוא לא צריך שום דבר, אבל הגמרא שואלת וכי לאורה הוא צריך. ואומרת הגמרא, עדות היא לכל באי עולם שהשכינה שורמה בישראל. המנורה כביכול היא מנורת העדות. לא, הארון הוא לא ארון העדות, אבל לא היה ארון, אנחנו מדברים בבית שני. המנורה דומה גם בסגנונה וגם בצורתה וגם בחומריה לכפורת. הצורה הזאת, מול הצורה הזאת, מקשה זהב. הכפורת מצד אחד, המנורה מצד שני. והמנורה בבית שני, האור יצא מקודש הקודשים. ונכנס לנרות המנורה, על פי חז"ל, וזה היית, וזאת הייתה וזאת הייתה עדות שהשכינה שורה בישראל. למה זאת הייתה עדות? בגלל דבר אחד, בגלל הנס. העובדה שהיה כאן משהו על טבעי. אמר, הנה הקדוש ברוך הוא שורה בתוך עם ישראל, מתגלה בתוכם, מדבר איתם. הנס הזה של נרות החנוכה, מזכיר מאוד את הנס שהיה ביום הראשון של המשכן. כן? כי היום השם נראה עליכם, ותצא אש מלפני השם, ותאכל את העולה ואת החלבים, וירא כל העם ויראו ו... ויפלו את פניהם, התגלו את השם באש מן השמיים. ככה היה גם בבית שני. דבריהם מב' פרק ז', הוא ככלות, שלמה, את דבריו, ירדה אש מן השמיים. בית שני לא שמענו שירדה אש מן השמיים, לא שרתה שכינה, בגלל שקודש הקודשים עמד ריק. והנה כאן משהו מעין אש שיורדת מן השמיים. אש נרות החנוכה, שהיא אש שיש בה היסוד הניסי, מעין אור או אש שיורדת מן השמיים, כמו אל הסנה, כמו אל המשכן, כמו אל המקדש. אם פלטנו בטעות את הסנה גם כן בקשר לעניין הזה, בואו נראה את הסנה הבוער באש ואיננו עוקל, ואת נרות החנוכה הבוערים באש והשמן איננו עוקל. שאלה מפורסמת של רב חיים, כן, האם, האם השמן הזה בכלל היה קשר להדלקה? כשאנחנו צריכים שמן זית והשמן הזה היה שמן נס. כי עניות הבנתנו השמן הזה היה שמן זית. הנס לא היה שנוצר פה שמן יש מאין, אלא הסנה בוער באש והסנה איננו מוקל. השמן לא עוקל. האש בערה והשמן לא עוקל. משמעות הזאת של האש שבוערת, שמאירה ושאין בה חילה, שאין בה הדבר הקשה הזה. מידת הרחמים ששרתה כאן על עם ישראל, באור הזה, שמקורו כמובן בכנר מצווה ותורה אור, כלומר, במה שמכיל ארון העדות, אבל כשקודש הקודשים עמד ריק, על הנר מצווה ותורה אור, יצאו אל המנורה ובה התרחשה השראת השכינה, בסנה שבוער באש ואיננו מוקל, בכך אומר הקדוש ברוך הוא, אני רציתי את המהפכה שלכם. ויחד עם זה, אני רוצה לשלב נס נוסף, וכי רמז נוסף לחג החמוקה בתורה. ושוב, אני לא אביא עכשיו את הפסוק שויסעו מחשמונה, זה היה הפסוק הכ"ה וכולי, בואו נעזוב את הוורטים וניגע בפסוקים עצמם. וללוי אמר, תומך עבורך לאיש חסידך, שניסיתו במסע, ותרבהו על מי מרווה, אומר לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, זה נאמר על הכהן, וזה נאמר על הקנאות של הכהנים לשם השם. ויום יבוא, והם יצטרכו להגיד לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע, היו שהנכונות שלהם להקריב את עצמם ואת בני משפחתם. והקדוש ברוך הוא אומר שם לכהן, שבט לוי, אבל זה נאמר שם בעיקר, כל הפרשה נאמרת על הכהנים. ברך השם חילו ופועל ידיו, תרצה, מחץ מותניים קמיו ומשנאיו מן יקמון. המדרש בבראשית רבה אומר, זה נאמר על החשמונאים, לא בבראשית רבה, בבראשית רבתי, פרשת ויחי, זה נאמר על החשמונאים. מי זה קמיו של לוי? לוי מקנא לשם השם, החל ממעשה עגל, ואחר כך לדורות עולם בכהנים, המקנאים לשם השם, והקדוש ברוך הוא, דורס את קמיהם לפניהם. ברך השם חאלו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמר ומשנא ומין יקומון. וכאן אני מגיע לנס. הגדול שבעתיים לדעתי. מהנס של האנר הבוער באש ואיננו מוכר. הנס הגדול, שבזמן ההתבוללות המתייוונת הנוראה שהייתה, קמה משפחת כהנים, שמה שחשוב לה זה רק כבוד השכינה, מוסרת את נפשה לשם השם, כדי לקנא לכבודו. כל חמשת הבנים, איש מהם אינו עולה על מיתתו. כולם נהרגים בסופו של דבר, אבל הקנאה לשם השם חיה וקיימת, זה הנס השני והגדול מחברו שתיארנו קודם.